פעם הייתי עוקב אחרי כל לקוח בהתאמה אישית, והייתי מרגיש שיש לי 8-9 עסקים בעסק, אני צריך לתת לכל אחד שירות VIP. היינו מנהלים את זה באקסלים, בוואטסאפ. לקחת מחברת, כותבת את כולם, הייתי פותחת עוד מחברת ועוד זה ועוד זה ועוד זה ועוד זה. היה אי סינכרון, צבעים באקסלים, עניינים, העיקר סימונים. משהו מאוד פרימיטימי, עם דפים, זה נכנס לתוך הקלסר, לא היה מעקב. יש לך עסק גדול יותר, אין סיכוי שאתה לא מאבד כסף. לא הגעתי לנדנד לו כי גם לא זכרתי, כי זה הגיעו כמויות של לידים. זה הרגיש שאין לו כל כך פוטנציאל לצמוח, כי זה לוקח יותר מדי אנרגיה עוד לפני שאנחנו מורחים. זה לקח ממני המון אנרגיה, המון שעות, וברור שגם היה דברים שלא היו הכי מסונכנים. פשוט כל מיני דברים קטנים שבסופו של יום פשוט פגעו בחוויית לקוח. וידעתי לראות את הפוטנציאל, כמה אפשר לעשות את זה אחרת, וזה יכול להיות אחרת בצורה מאוד פשוטה, אבל אתה לא יכול לדמיין את זה. אם סגרו 20 לקוחות, אם היה לי את המערכת לפני זה, יכולים לסגור 100 לקוחות. אייבי זה פשוט שינה לי את כל העסק, את כל התמונה. אני מבין מה הפוטנציאל שלי, ואני רואה את זה גם בחוש. אנחנו באמת שווים הרבה יותר ממה שהיינו שווים בעבר. הכל באופן אוטומטי, גם כשאני ישנה בלילה זה יכול להיסגר דברים, וזה לא דורש ממני שום דבר, כי הכל עובד חלק. זה לקח את כל הבלגן שהיה לנו, וזה שם לנו הכל בטאבלט. התחלתי להבין שיש פה בעצם פעילות שמחולקת, שאפשר לחלק את העסק לפי סטטוסים, לפי תפקידים, ולפי זה התחלתי בעצם לשייך עובדים לכל תפקיד, דברים התחילו לקבל סדר. זה לא משנה אם אני מחליף תפקידים, מחליף את האנשי צוות, האירוע עובד, העסק עובד ודופק. התחלתי פשוט לקבל תמונה מלאה על כל הארגון, בעניין של דקה נכנס לפלאפון, יודע בדיוק איפה כל דבר אוחז. פשוט הורדתי את האחריות לאייביז, אייביז מנהל לי את הכל, התחלתי לנשום. הוריד כל כך הרבה מהראש שלנו, שזה כאילו מטורף. זה כל כך נוח, השיחות שבוצעו, אני פשוט רואה כל אחד כמה פעמים הוא יתקשר. ואנחנו מצליחים לתת דבר ראשון שירות הרבה יותר טוב לכל אחד ואחד. גם הלקוח מרגיש בידיים הרבה יותר טובות ונכונות, כי זה כאילו לעבור שלבים כאלה. הכל יותר זורם והכל יותר עובד, והכי חשוב, אנחנו יודעים מה הדברים שעומדים לקרות לנו. כמעט נגמר כאילו כל ההתעסקויות שמסביב האלה. קיבלנו מתנה 50% מהזמן. זמן שזה נתן לנו לפתח את העסק. היופי הוא שכל אחד נכנס במשבצת שלו, רואה את מה שהוא צריך לראות. גם כשאני מנהל את כל העסק, זה לא אומר שאני צריך לתת כל המידע. המערכת, אפשר להגדיר אותה שכל אחד יהיה רק מה שרלוונטי בשבילו. וככה כל אחד מהעובדים יכולים לראות רק את התהליך שלו. מה שאני הכי אוהב בתוכנה זה שהכל מאוד ברור לי. מה שמאפשר לך להצליח לצמוח ובאמת להגיע לצמיחה עסקית. פה אני מרגישה כאילו אני איזה בת יחידה במערכת הזאת והיא נבנתה בדיוק בשבילי. מערכת אייביז זה כאילו כל כך מותאם ספציפית לעסק שלך. כל דבר שאני רק יכול לחלום עליו עם אייביז, אין בעיה, מסדרים לך כאילו. שזה בדיוק מותאם בשבילנו. שנה לכם את העסק וגם את החיים, אתם לא מבינים עד שאתם לא תעשו את זה, זה מטורף. זה משנה את העסק בהתחייבות. לא רק לעשות מערכת, אלא לעשות סדר בעסק. ברגע שבן אדם החליט שהוא מכניס מערכת לעסק, אז זה רק אייביז.